שלום לכל התלמידים המקסימים. בוקר טוב בנות, בוקר טוב בנים. אני מורה לעברית מדוברת וקוראים לי נטלי בר. אני מלמדת בכפר דיר חנה שבצפון. אני מורה בבית הספר יסודי ג'. אני מלמדת תלמידים בכיתות א' וב'. שמי הוא נטלי. אני נולדתי באוקראינה. וכשעליתי ארצה, למדתי עברית, כי בישראל מדברים ערבית ועברית, וחשוב להבין שפה, חשוב לתקשר עם אחרים, חשוב להביע דעה ולהשפיע. מקצוע שלי גם מורה למחול, ואני מכניסה תנועה להכל, כי כשגוף עושה פעולה, הוא זוכר אותה, פשוט נפלא. אז כך, רוקדים ושרים, אנחנו לומדים ונהנים. מה נלמד היום? היום נלמד את שמות הפירות בשפה העברית. נמיין פירות לפי הצבעים. נאזין לסיפור על קטיף אגסים. נלמד את ההבדלים בין העץ לבין השיח. נלמד על החלקים של העץ דרך היצירה. נרחיב את אוצר המילים. מוכנים? ילדים, עליכם להכין. דף לבן לצביעה. מכחול. מים. וכוס בשביל שנוכל לצייר, אפשר מספריים ומגבונים לניקוי ידיים, שנהיה נקיים ויהיה נחמד. פירות. בוקר טוב לכל התלמידים הצעירים. מה נלמד היום? נושא פירות הטעימים. מנגו וצבר, ליצ'י ותמר, תאנה ואבוקדו, שם לכל דבר. אילו ענבים סגולים וירוקים. קדימה תלמידים, כולנו מצטרפים. דובדבן מתוק, תפוח, פטל ולימון, משמש תות ואבטיח, קיווי ורימון, מנגו וצבר, ליצ'י ותמר, תאנה ואבוקדו, שם לכל דבר. אילו ענבים סגולים וירוקים, קדימה תלמידים, כולנו מצטרפים. אני הכנתי היום פירות בשבילכם. הנה בננה. בננה. תחזרו אחריי. בננה. בננה היא בצבע צהוב. בננה בצבע צהוב. מכירים? לימון. לימון. לימון בצבע צהוב. לימון צהוב. אגס. אגס. גם אגס בצבע צהוב. אגס צהוב. זה תפוז. תפוז. תפוז בצבע כתום. תפוז בצבע כתום. מנגו. מנגו. מנגו בצבע כתום. מנגו
בצבע כתום. הנה עוד אגס. אגס ירוק. אגס ירוק. ענבים. ענבים. ענבים בצבע סגול. ענבים בצבע סגול. נכון, אננס. אננס. אננס בצבע צהוב. הנה תות. תות. תות בצבע אדום. תות בצבע אדום. ואפרסק. אפרסק. אפרסק בצבע צהוב וכתום. אפרסק בצבע צהוב וכתום. רוב הפירות ילדים גודלים על העץ. על העץ גודלים תפוחים, תפוזים, גם ענבים, וגם קלמנטינות, וגם מנגו, וגם אגסים, אבל יש פירות שהם קרובים לאדמה. הם גודלים על השיח. זה אבטיח. אבטיח וגם תות שדה. אז אבטיח ותות הם גודלים על השיח, ורוב הפירות, כמו שאמרתי, גם בננה וגם מנגו וגם אגסים, הם גודלים על העץ. כשיש הרבה עצים של תפוחים, קוראים לזה פרדס. עוד עץ, תפוחים, ועוד עץ. זהו פרדס. רוח, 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 רוח. בפרדס נפל תפוח. הוא נפל מראש העץ, הוא נפל והתפוצץ. אוי, חבל, חבל, חבל על תפוח שנפל, שנפל מראש העץ, שנפל והתפוצץ. ועכשיו אני רוצה להמחיש את זה. הנה, אני הופכת להיות עץ. הכל מותר בדמיון. יש לי כובע, ראש, והנה, אני כמעט מוכנה. אמרנו, גזע של עץ הוא בצבע חום. לכן, אני מוסיפה צבע חום על הגוף. בשביל להיות עץ אמיתי. והנה תפוח. על ראש העץ, ילדים. אתם יכולים לעזור לי. רוח, רוח, רוח. רוח,
بابارديس نفل تبوخ ونفل ميروش هايتس ونفل ويبوتت. أوي خبال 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 على تبوخ شنفل شنفل ميروش هايتس שנפל ופוצץ. אני מזמינה אתכם גם לעשות תנועה כשאתם לומדים שפה. אז אמרנו, העצים עם תפוחים קוראים לזה פרדס, וכשיש הרבה עצים של אגסים, של אגסים, קוראים לזה מטע. בבקשה, תקשיבו. אני אקריא לכם סיפור על מטע אגסים. קודם כל, אנחנו חייבים במקום תפוחים להחליף לאגסים, נכון? אם זה לא פרדס, אז הנה, אגסים. מטע אגסים. הנה מטע אגסים. יש הרבה עצים בבטע אגסים. הנה אגס. והנה עוד אחד, ועוד אחד. יש הרבה אגסים במטע. אגסים יפים ובשלים. מי יקטוף את כל האגסים? מי יקטוף את כל האגסים? הנה מגילים, מגיעים הקוטפים. הם באים לקטוף את האגסים. שלום דביבונים. מוכנים לקטוף? קדימה, קדימה. מה עושים? מה עושים? כאן כותפים אגסים. מה עושים? מה עושים? על סולם מטפסים. מה עושים? מה עושים? כאן כותפים אגסים. מחפשים, מחפשים, ממלאים את הכיסים. מה עושים? מה עושים? כאן כותפים אגסים. מקסים! זהו היה סיפור. האם הבנתם שהכותפים מטפסים על סולם? הנה ילדים. כאן עץ, והנה הסולם. על סולם מטפסים. מטפסים. רוצים עוד פעם? בבקשה. עכשיו תשמעו את הסיפור. ועכשיו שימו לב, אתם רואים את החלקים של העץ. בעץ יש לנו גזע שהעץ עומד עליו. יש ענפים, ענפים גדולים וענפים קטנים. על כל ענף יש עלה, עלה. הרבה עלים. ולמטה באדמה יש שורשים, שורשים. תחזרו אחריי. גזע, גזע. ענפים, ענפים. עלים, עלים. שורשים, שורשים. בבוקר
כל התלמידים הגיעו לכיתה. זמן לשבת. המורה נכנסה לכיתה עם סל. בתוך הסל היו פירות. המורה הביאה לדנה בננה, לרימס אננס, לרינה נקטרינה, לאלון הביאה רימון, למחמוד הביאה תות, לאיברהים הביאה ענבים, להדס הביאה אגס, ולאימן הביאה דובדבן. בצהריים התלמידים יצאו החוצה לחצר לשחק. ואז הם התחילו לרוץ, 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 לרוץ לפה, לרוץ לשם. וחלק מהילדים התחילו לקפוץ, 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 לקפוץ. חלק רצו להתנדנד, להתנדנד, להתנדנד. וחלק התחילו להסתובב. להסתובב, גם לצד השני, להסתובב. וכשהם התעייפו, הם התיישבו, וכל אחד פתח את קופסת האוכל שלו. דנה אכלה בננה, רימס אכלה אננס, הדס אכלה אגס, מחמוד אכל תות, איברהים אכל ענבים, רינה אכלה נקטרינה, אלון אכל רימון, ואימן אכלה דובדבן. בשעה 2 המורה אמרה לילדים, יום לימודים הסתיים, זמן ללכת הביתה. להתראות ילדים, שלום. הילדים ענו למורה, להתראות מורה, שלום, והלכו הביתה. כל אחד שהגיע הביתה תקתק בדלת, שלום אמא, שלום אבא, מה יש לאכול? ואמא של דנה הביאה לה בננה. אמא של רימס הביאה לה אננס. אמא של רינה קיבלה נקטרינה. אמא של הדס הביאה לה אגס. אמא של איברהים הביאה לו ענבים. אמא של מחמוד הביאה לו תות. אמא של אלון הביאה לו רימון. ואימא של אימן הביאה לה דובדבן. זהו סיפור ילדים. עכשיו אני רוצה לדעת, האם אתם יכולים להגיד מהו הפרי האהוב של דנה? נכון, בננה. ומהו פרי האהוב של מחמוד? תות, כמובן. מחמוד אהב תות. ומהו פרי האהוב של איברהים? איברהים אכל ענבים, הוא אהב ענבים. ומהו פרי האהוב של אימן? נכון, לאימן אמא הביאה דובדבן, כי אימן אוהבת דובדבן. הגיע זמן ואנחנו ניקח דף. הכנו מתחילת שיעור, זה הזמן חמודים. לקחת דף ולקחת צבעים. היום
אנחנו נעשה יצירה, וביצירה עם אצבעות אנחנו נצייר עץ. כל אחד יכול לבחור איזה צבע של פירות הוא יעשה. אם הוא רוצה צבע צהוב, זה יכול להיות אננס, זה יכול להיות בננה, זה יכול להיות גם לימון, או אולי אפילו אגס. מי שירצה לצייר פרי אדום, זה יכול להיות תפוח, או נקטרינה, או תות. כך אתם יכולים לצייר גזע בלהקיף את כף היד שלכם. כשלוקחים עיפרון ומציירים מסביב לכל האצבעות, אצבע ואצבע ואצבע בקו רציף, כך תוכלו לעשות קונטור. אפשר גם לעשות בצורה חופשית. למשל, כמו שאני מציירת, אנחנו עושים שני פסים, והנה, כבר יכול להיות גזע של העץ. אני מאפשרת לכם לעשות את זה בצורה חופשית. אנחנו ניתן לכם 3 דקות, ובזמן הזה כל אחד יצייר את העץ עם הפרי האהוב שלו. מי שאוהב ירוק, אתם בוחרים ומוסיפים פירות עם אצבע בצבע ירוק. מי שאוהב אדום, בבקשה לקחת צבע אדום ולעשות פירות. ככה גם עם כתום או צהוב. בבקשה, אני מזמינה אתכם לצייר. תהנו.
שלום, אני שמחה שחזרתם. עבדתם יפה. כל הכבוד. כל הילדים שאולי לא סיימו, לא לדאוג, אתם תוכלו לסיים ולהמשיך גם אחרי שידור. אז אנחנו מסיימים ומסכמים. היום למדנו ביחד את שמות הפירות. מיינו פירות לפי צבעים. צפינו בסרטון על קטיף אגסים. למדנו הבדלים בין העץ לבין השיח. למדנו חלקים של העץ דרך היצירה. היזנו לסיפור פרי אהוב והרחבנו את אוצר המילים. אני מזמינה אתכם לתרגל את שמות הפירות בעברית ולבקש מאימא את מה שאתם אוהבים, כמו דנה ביקשה בננה ואימן ביקשה דובדבן. דברו עברית, תתרגלו שפה. ואתם יכולים להכין סלט, סלט פירות, יחד עם אדם מבוגר. ככה, צריך לקחת על הקרש חיתוך בעזרת סכין ולחתוך פירות בזהירות לחתיכות קטנות. אחר כך לשים את הפירות החתוכים לקערה, בתוך הקערה, ולערבב. לטעם ולריח אנחנו מוסיפים סוכר וניל, כמו במצגת, ומערבבים עם הכף. אחר כך אפשר לשים בכוסות או קערות ולכבד חברים, לכבד את בני המשפחה, לאכול וליהנות. זו הייתה ילדים, למידה חווייתית. אני נטלי בר. כולם מדברים עברית. סיימנו להיום. ניפגש גם מחר.